מי יודע? אמרת. שמה? שהלקוח מצפה שזה יהיה יותר מהמיליון. לא, אז עדיף לך להגיד לו זה פחות מ-20, אז ברור שהוא ירצה לקנות את זה. אם הלקוח רוצה שיהיה כמה שיותר זול, ויש לך מוצר שעולה 9 שקלים, אז מה ההיגיון שאתה תגיד? זה עולה פחות מ-100, פחות מ-10, פחות מ-30, מה ההיגיון? פחות מ-10, זה 9 שקלים. איזה היגיון יכול להיות, איזה מצב יכול להיות שזה יעלה 9 שקלים, אתה תגיד זה עולה פחות מ-40 שקלים? בפרסומת, פחות מ-40 שקלים. לדעתי, באמת... זה בדרך כלל לא קורה, אבל זה לא אומר שזה לא יכול לקרות. עדיין יש היגיון שזה יקרה לפעמים. לדעתי, האחד, הוא שובר את המחסום של ה-40 שקלים, שכנראה שיש המתחרים בדרך כלל, זה המחיר שלהם. אבל לא עדיף להגיד פחות מ-10, למה להגיד פחות מ-40? זה אחד. השתיים, זה, הוא שבר מחסום אחד שהוא כבר משך את הבן אדם. עכשיו בשביל... אוקיי. בשביל לסגור אותו סופית, ברגע שהוא רואה 10 שקל, הוא כל כך מופתע שאין סיבוי כמו... אתה שם שלט בחנות, לא בחנות, מחוץ לחנות. כאן ניתן להשיג משהו בפחות מ-40 שקלים. במקרה נכנסים זה עולה 10 שקלים. מה הגיוני שתכתוב על החנות פחות מ-40 או פחות מ-10? לא, ניסיתי להסביר את ההיגיון של ה... מה אתה היית כותב, פחות מ-40 או פחות מ-10? אם אני הייתי יודע... שהוא בטוח ייכנס לחנות. לא. אם הייתי יודע שכל המתחרים, המחיר שלהם הוא מעל 40, אז הייתי, יש היגיון שהייתי מוכר ב-10, אם זה היה עולה לי מאוד זול, הייתי מוכר ב-10 וב-40 הייתי שובר את המחסום הראשון, וב-10 הייתי נותן הצעה כביכול שאי אפשר לסרב לה. כאילו, זה כל כך מבטיח את הלקוח שהוא פשוט כבר זהו. הסיכוי שהוא יקנה מאוד גבוה. אבל למה שאתה תגיד 40? למה שלא תגיד 10? פחות מ-10. כי זה ביחס למתחרים. שהמוצר שלהם כנראה עולה יותר מ-40, זה היה גם... אז תגיד, פחות מ-10. פחות מ-10, אין לו גורם מפתיע במחיר הסופי. כאילו, פחות מ-10, נשאר לו רק מדרגה אחת, שהבן אדם שהוא נכנס לחנות, הוא כבר מצפה למחיר של 10. ופחות מ-40... אתה בעצם רוצה להגיד שהוא בן אדם יכתוב פחות מ-40, כדי שאחר כך הוא יוכל להגיד ללקוח שהדרגתי אותך עוד יותר? כן. שנייה, יכול להיות שזה נכון. אבל זה בהנחה שאתה יודע שהלקוח הגיע. אבל מה עדיף לך? אם אתה חושב שאולי תפספס את הלקוח, אז למה שתיקח סיכון טוב, בוא ניתן לו הצעה לא כל כך טובה, אבל שיבוא ניתן לו הצעה יותר טובה. מה ההיגיון בזה? דרך אגב, מה החיסרון? אם זה הסיבה, מה החיסרון בזה? נגיד מה ההיגיון. רגע, שנייה, אם זאת הסיבה, אז בזה עצמו יש חיסרון. כי אז אם תגיד לו פחות מ-40 והוא ייכנס, תגיד לו זה עולה 9 שקלים, ויגיד אולי גם פה הוא עובד עליו, אולי אם אני אתווכח אותו, תגיד לי זה עולה שקל. תגיד לו, אבל מה אין? זה 10 שקלים נחכה, אבל הוא כתב את זה פחות מ-40, עכשיו אתה אומר לתשעה, אולי זה עולה שקל בכלל. זה גם יכול ליצור בעיה הפוכה, נכון? כן. לא לקוח פחות מ-40, פחות מ-40, איך הגעת ל-10? למה 10? למה... אתה הבנת את זה יכול ליצור בעיה הפוכה? כן. אבל המתחרים עולים הרבה יותר. אז איזה היגיון יש להגיד, מתי יכול להיות מקרה שאתה תגיד פחות מ-40, למרות שזה עולה 9 שקל? יכול להיות גם מקרה שהוא לא רוצה לחשוף את... מה זאת אומרת גם מקרה? הטענה הקודמת היא לא לגיטימית. אם אתה יודע בוודאות שהלקוח יבוא, ובוודאות אתה יודע שהוא ישאל אותך מה המחיר, ואתה יודע שאתה תגיד לו מחיר יותר זו והוא יקנה, אז כן, אבל אתה לא יכול לדעת את זה בוודאות. כשאתה שם שלט על החלון, אתה צריך להחליט איזה, מה אתה שם בשלט. תראה לי חנות ששם בשלט, זה עולה פחות מ... ושנכנסים לחנות, נגיד, הוא קודם לך... 20% הנחה על כל החנות, וכשנכנסים זה 50% הנחה. אז הוא כבר יכתוב בחוץ 50, למה שהוא יכתוב 20? נכון? כן. נכון? נכון. ראית, נתקלת פעם בחנות שהיה בפנים 50% הנחה, ובשלטים הכל היה כתוב 20-20, כדי שכשתיכנס ותראה 50 תרצה יותר לקנות? שמראש עושים כזה דבר, נתקלת בכזה דבר? בכזה דבר לא, אבל ההיגיון שאני חושב שיכול להיות כאן, זה לקחת בחשבון לא רק את הלקוחות, ובהנחה שזה לא על חלון ראווה וחנות. לא, אז בהנחה שזה חלון ראווה על חנות. אוקיי. רגע, נגיד שזה בעיתון, אז מה? כן, בעיתון, בגלל שזה נחשף יותר למתחרים. אז כדי שהמתחרים לא ידעו את המחיר? כן. אז הם התקשרו וברור מה המחיר. אבל עדיין, יש פה עוד מחסום אחד. אם הם ירצו, אם הם ידעו את המחיר. אם זה עולה 40 שקלים ופשוט מישהו לך תקנה כמה זה עולה, ויראו כמה זה עולה, זה לא...
מה אתה רצית להגיד? זה, שהוא לא רוצה לחצוף את המחיר האמיתי כדי שאני אתחלם לו. כן, זה בסדר, אבל זה נכון בכל מקרה. זה... אבל אין לזה פתרון באמת, כי אם מתחרה שלך ירצה, הוא ידע מה המחיר. אז זה יכול להיות מצב שמוצר יעלה 9 שקלים, ובפרסומת הוא יעדיף לכתוב זה פחות מ-40. ולא להוזיל את הערך של המוצר. אבל אחר כך הוא נותן מחיר יותר זול, בכל מקרה. אתה אומר זה בית הדפוק או משהו, שהוא בא לבוא לחנות. ואם אחר כך הוא יראה, אז למה הוא מוכר את זה ב-9 שקלים? זאת אומרת, אם הלקוח מוכן לשלם 40 או 30, אז למה אחר כך למכור את זה ב-10 שקלים? כי אתה אומר שהוא לא יכול לכתוב 10 שקלים כי הלקוח לא ירצה לקנות. אז לכאורה, אז מה, אז הלקוח ייכנס ויגיד לו, טוב, זה עולה 10, אבל תעשה טובה, תקנה, לא ייקח ממך יותר, אבל תקנה למרות שזה זול. אז אתה תעלה לו את המחיר, הוא יקנה. אם באמת זה מה שעובר לבעל החנות בראש, שהוא מפחד שאם הוא יגיד שזה יותר זולה יקנו ממנו, ושהלקוח יהיה מוכן להיכנס לחנות רק אם הוא חושב שזה יותר יקר, אז הוא גם צריך למכור את זה ביותר יקר. נכון? נכון. אז איזה היגיון יכול להיות שמוצר עלה 9 שקלים, ועל החלון יכתבו, זה עולה פחות מ-40 ולא פחות מ-10. בדוגמה מדוברת, אני חשבתי... לא, אתה תביא דוגמה, אתה תביא דוגמה. לא, סתם, אני אומר... לא, לא, לא בדוגמה מדוברת, לא, דבר איתי באופן... יכול להיות שיש כמה מוצרים. דבר איתי באופן כללי. על מוצר מסוים, כאילו, על מוצר... דבר איתי באופן כללי, מוצר אחד חנות אחת, מוצר אחד חנות אחת, עולה 9 שקלים, בחנות כתוב, עולה פחות מ-40. לא, כי רציתי להגיד שיש כמה מוצרים, אז שווה לך להגיד, מחירים שונים, אז אתה אומר 40... לא משנה עכשיו, נניח שיש מוצר אחד... אחד יותר, אחד פחות, אני מנסה שיש... זה לא משנה, נניח שיש מוצר אחד שעולה 9 שקלים, איזה היגיון לכתוב פחות מ-40? איזה היגיון יש בזה? איזה היגיון יש? הטלפון שלך שם. יש שכולם מוכרים אותו ב-40. אז תכתוב, פחות מ-10, אה? תכתוב פחות מ-40, פחות מ-10 יגידו זה אוזן מזויף או משהו. אז עוד פעם את אומרת מה שהוא אמר. אז אם זה נכון, אז הוא גם לא יכול למכור את זה ב-10. אז גם שיכנסו לחנות, הוא יגידו, זה 10, יגידו, טוב, זה מזויף, זה פה, אז מה תגיד, לא, הוא צריך לשכנע אותם שהם יקנו את זה למרות שזה 10, אז שיעלה את המחיר וזהו. אז מה התשובה? התשובה היא שכשכותבים על החלון אהבה פחות מהרבה, כן, מה התשובה? יכול להיות שהוא בעצם מטביע לאנשים את ה-40 שקלים שהם כבר מוכנים לבזבז. ואז אם הם קונים את המוצר הזה ב-10 שקלים, אז יקנו עוד איזה משהו על הדרך, עוד משהו אחר. לא, לא, עדיף שימכור להם את זה ב-40, ואז הוא ירוויח בלי שיקנו עוד משהו על הדרך. אם הם מוכנים לבזבז 40, אז עדיף לך למכור להם מוצר אחד ב-40, אפשר למכור להם שישאר לו, הוא אגיד, טוב, רציתי לבזבז 40, נשאר לי עודף 30, אז בוא נקנה עוד מסטיק. מה ההיגיון בזה? אם הוא מוכן לשלם 40, למכור להם 40. נו, מה התשובה? התשובה היא כזאת, כשאת כותבים על חלון ראווה, זה עולה פחות מ-40, השאלה היא מה המטרה והמשמעות של מה שכתבת על החלון. אם המטרה הייתה להגיד שזה זול, וזאת הייתה המטרה היחידה, להגיד ללקוח, תקשיב, זה מאוד זול. אז באמת, מההיבט הזה, אז עדיף לך להגיד לו, זה עולה פחות מ-10, למה להגיד לו, זה עולה פחות מ-40? בהנחה שאתה רוצה להגיד ללקוח שזה זול, וזאת המטרה היחידה, אז תגיד לו, זה עולה פחות מ-10, למה להגיד לו, זה עולה פחות מ-40? אבל יכול להיות עוד סיבה שזה כתוב על החלון. יכול להיות, נגיד, שכל השנים, בוא נגיד את זה אחרת, נגיד, יכול להיות שהמספר 40 יש לו איזו משמעות סימבולית שהלקוח מאוד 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 חושב שזה צריך לעלות 40 ומעלה, ודווקא את הספרה 40, כי באותו מידה הוא גם יכול להגיד גם פחות מ-60 או פחות מ-80. למה להגיד דווקא פחות מ-40? אבל יכול להיות מצב שלמספר 40 תהיה משמעות מאוד מיוחדת עבור הלקוח, כגון לדוגמה שתמיד עד היום הזה, זה תמיד נגיד עלה 40. ועכשיו, והלקוח מאוד שונא את המספר 40, יש לו שנאה גדולה למספר 40, והוא ייכנס לקנות את המוצר בגלל שזה פחות מ-40, לא רק בגלל שזה זול. זאת אומרת, למה הלקוח ייכנס לקנות את המוצר? כי הוא שונא את 40 או כי זה זול? אם זה רק בגלל שזה זול, אז תגיד לו זה פחות מ-10 שקלים, כי זה יותר זול. אבל לפעמים אתה רוצה, אתה אומר, לא, הלקוח לא אכפת לו מהכסף, מה שאכפת לו שזה לא 40. אז אם מה שאכפת לו שזה לא 40, אתה יודע, זה פחות מ-40, הוא חבר, זה פחות מ-40. אני מסביר אותך. מה שאתה יכול עכשיו על הדברים האלה? לא נכון. לא, אני השכל שלי, אוקיי? הלאה.
זה כאילו... גם זה תשובה שאני יכול לתת. זה כאילו ימנע מהבן אדם לחשוב... לגעות פעם, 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 פעם. אתה רוצה לגרום ללקוח לקנות. אתה רוצה לגרום ללקוח לקנות. כן. יש לקוח שקונה מוצר כי הוא זול. מה שחשוב לו שזה זול. יש לקוח, ואם השיקול של הלקוח זה כמה זה זול, תגיד לו פחות מ-10, אני אגיד לו פחות מ-40. מה יגרם? אבל לפעמים הלקוח יקנה את זה לא בגלל שזה זול. זה לא משנה אם זה 10, 40, 30, 100, זה לא משנה לו. אבל יכול להיות שיש לו איזה משהו עם ה-40, שה-40 מייצג משהו מסוים. אז אתה בראש תגיד לו, זה פחות מ-40, כאילו, זה פחות מ-40, אני איך לקנות את זה. על העיקרון, זה כאילו משהו עקרוני, וה-40 מייצג אצלו משהו שהוא לא רוצה. נגיד שבן אדם אומר, אני לא מוכן בשום פנים ואופן לקנות ביותר מ-40 שקלים. ותקשיב, פה זה פחות מ-40. זהו. למה? עכשיו תקשיבו טוב טוב. כי אם לקוח אומר, אני בשום פנים ואופן לא מוכן לקנות ביותר מ-40, נגיד שיש פרסומות בטלוויזיה, אל תקנה מוצרים שעולים מעל 40. אל תקנה מוצרים שעולים מעל 40, ונגיד שתפו נשים את המוח, אסור לקנות מוצרים מעל 40. עכשיו, אם אתה תבוא ללקוח ותגיד לו, אתה יודע, זה עולה פחות מ-10 שקלים, אז מה הלקוח עושה? אז הלקוח אומר, אוקיי, זה עולה פחות מ-10 שקלים, זה זול, אבל לא בהכרח מקשר את זה לפרסומות בטלוויזיה. הוא אומר, רגע, 10 שקלים זה פחות מ-40, אוקיי, אז אני יכול לקנות את זה. אבל אם אתה תגיד לו, תקשיב, זה עולה פחות מ-40, כן, אז אני יכול לקנות את זה, זהו. כאילו אין פה מה להתדיין. שימו לב, אם בן אדם, אתה אומר לו, זה עולה פחות מ-10 שקלים, המוח צריך לעשות עוד פעולה ולבדוק, אוקיי, כמה זה 10 שקלים ביחס ל-40. אבל אם אתה אומר לו, תקשיב, זה עולה פחות מ-40, ובמוח ישב לו הספרה 40, שאסור שזה יהיה מעל 40, צריך להיות פחות מ-40, אז קנית אותו. מה בעצם המהות של מה שאמרתי פה? זה כאילו להבין איך המוח עובד, אוקיי? מה הסיבה שהוא קנה? כי הוא שונא את הספרה 40 או כי הוא רצה שזה יהיה זר? עכשיו אתן לך דוגמה, נגיד שאתה צריך לתת למישהו את המספר טלפון שלך. איך עדיף לך לתת לו את זה בספרה, ספרה, ספרה, או לתת לו את זה ביחידות? נגיד 710 או... מה עדיף? אתה יודע את התשובה? מה שהכי קצר. אה? יחידות. אוקיי, זה בסדר לשקר. מה? סתם, לא משנה, נו. לדעתי בספרות. לא, אז תלוי מה הוא צריך לעשות. סליחה, גם לא נכון. אני אגיד לך גם לא נכון, כן, למה באמת, למה? כי זה פחות הגדרות, לזכור. שמה? מה עדיף, מה עדיף? אני שואל אותך, מה הטלפון שלך? מה אתה נותן לו, ספרה ספרה, או נותן לו את זה ביחידות? אם המטרה שלי שבן אדם יזכור את זה בעל פה, אז... 100% בטוח שיש לנו מספרים. אתה אומר לו, תקשיב, זה 1, 2, 3, 4, 5, 6, ככה אתה אומר לו? לא, במספרים... נגיד שמספר הטלפון שלך הוא מ-1 עד 10, תקשיב רגע, מספר הטלפון שלך הוא מ-1 עד 10, זה הטלפון שלך, נגיד שהטלפון שלך הוא 1, 2, 3, 4, 5, 9, בסדר? נניח. אוקיי. מישהו אומר לך, מה מספר הטלפון שלך, מה אתה אומר לו? במקרה כזה, אז 1, 2, 3, 4... לא, נניח משהו אחר. משהו אחר, אז אני אומר לך, לחלק את זה לקבוצות של מספרים. אז בקבוצות. כן, כי זה פחות הגדרות לבן אדם לספור. ומתי אתה תגיד לו את זה במספרים? במספרים? ברגע שיש איזשהו רצף לדוגמה ש... לא, מתי תגיד לו את זה יחידה-יחידה? נגיד שאתה יכול להגיד לו 100, 100, 100, 100. מתי אתה תגיד לו, נגיד שהמספר הטלפון שלך הוא 100, 100, 100, 100. מתי אתה תגיד לו 100, 100, 100, 100. מתי תגיד לו 100, 100, 100, 100. אוקיי. אם אני רוצה, לפי ספרות, אני אגיד במקרה שיש לי איזשהו רצף במספר שקל לזכור אותו. לדוגמה, 1, 2, 3, נניח שמספר הטלפון שלך הוא 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. מישהו שלך, מה מספר הטלפון שלך? מה אתה אומר לו? 123, 123, 123, או 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3? במקרה הזה אני חושב שזה לא משנה. תלוי בבן אדם, אני חושב. טוב, מי רוצה להגיד אחרת? לא, היא יודעת את התשובה. כי קודם היא הביאה לי את הטלפון שלה, ואז הביאה לי אותו ביחידות. אז אמרתי, למה ביחידות? תביא לי אותו בספרות בודדות. הייתה סיבה לעניין. רגע, מה ההבדל בין יחידות לספרות בודדות? להגיד ביחידות זה להגיד, הטלפון שלי הוא 1, 2, 3, 4, 5, 6, ובקבוצות זה 123, 456, משהו כזה. אז מה העניין? העניין פשוט, אם מישהו צריך, יותר קל לזכור כמה שפחות פרטי מידע, יותר קל לזכור את המילה 710 מאשר לזכור 710, אוקיי? זה אמת. אלא מה, שאם מישהו צריך להקליד את זה למחשב, אז מה זה 710? בסוף המוח צריך לתמלל את זה, 710, אז למה להגיד לי 710 ושאחר כך אני את המוח אתמלל את זה ל-710? עדיף להגיד 710 וזהו. כמו נגיד לדוגמה, אם פעם אתה תצטרך לתת למישהו מספר כרטיס אשראי, נגיד,
אז אל תגיד לו פברואר משהו, תגיד לו 0.2, הוא בסוף צריך להקיד לכיס 0.2, אז למה צריך לעשות לו? זה יותר טוב לא, אבל זה פחות טוב לזה שמדבר את המספר. אז אתה יכול להגיד שהיא לא זוכרת את המספר, או שהיא רצתה להיפטר, אבל מה האמת? שזה גם נכון. והיא אמרה, טוב, בוא נזרוק את זה אליי, למה שהיא אגיד שלא שמיד? נתתי את המצוין. נכון, מה האמת? שגם זה נכון, השאלה אם זאת האמת במקרה, כי לפעמים אתה כאילו מנסה לעזור לשני, אבל אתה לא מנסה לעזור לו. בוא נגיד שזה הפוך, נגיד שאתה צריך להיפטר ממשימה כמה שיותר מהר, והוא צריך להקליד את המספרים שלך. מה עדיף לך? עדיף לך להקריא לו את זה ביחידות, כאילו בקבוצות או בבודדים. אז אם הוא צריך להקליד את זה, אז עדיף שתגיד לו 1, 2, 3, 4, 7, 8, זה, זהו. בלי לצבח אותו במספרים, הוא צריך לתמלל ולהקיש. כדי שלא יהיה יותר קל. כי אתה רוצה שהוא יעשה את זה יותר מהר. עכשיו, מה המהות? למה הבאתי את זה? למה הבאתי את זה? בהקשר של מה שדיברנו קודם עם המספרים. עכשיו, מה אני בא להגיד? אני בא להגיד שהדרך לדעת את הדברים האלה היא על ידי שאתה מודע לתהליכים שקורים לך במוח. כאילו אם אתה תשים לב מה קורה לך במוח, אתה תגלה מלא דברים. אוקיי? זה מה שבאתי להגיד. באתי להגיד שכל מה שאני מסביר פה זה פשוט מודעות. תהיה מודע רגע, מה אני מרגיש כשאומרים לי פחות מ-40, מה אני מרגיש כשאומרים לי פחות מ-10, והמוח היה צריך לעשות עוד פעולה, לקחת את הפחות מ-10, ולהגיד, כן, זה גם פחות מ-40, כי המוח יש לו עוד פעולה, הוא 100 פחות מ-10, צריך להגיד, זה פחות מ-40, ואז לקנות. אז אם הפחות מ-40 הוא מחויב, אז כבר תגיד לו את הפחות מ-40. לדוגמה. אוקיי, עכשיו זה במקרה כזה. עכשיו, בדרך כלל אנשים קונים כי הם רוצים שזה יהיה זול, ולכן אתה צריך להגיד לבן אדם, פחות, כי אם אמרו לך פחות מ-40, כנראה שזה עולה 30 ומשהו. אוקיי? 39. תניח, לא יותר, כן, משהו כזה. אז מה אתה מנסה להבין פה בסיפור? זאת אומרת, אם ראית על החלון שכתוב פחות מ-40, כנראה שזה עולה 35 ומעלה. או שהמוכר טיפש. כי אין היגיון לכתוב פחות מ-40, סתם פחות מ-40, למה לכתוב פחות מ-40? משהו חכם. השאלה מה, אבל הנה עובדה ש... כן, אין היגיון, או שיש איזה מקרה קצה, ש-40 יש לזה איזה משמעות או משהו. אני חשבתי לפעולי שיש כאילו כמה סוגי מוצרים, יש לו כמה סוגי מוצרים, מה שאתה להגיד, כאילו... רגע, אבל מה היה כתוב בשלט? לא, אבל מה היה כתוב בשלט? שכל המוצרים פחות מ-40, המוצר פחות מ-40, מה היה כתוב? סוג מוצרים מסוים, סוג מסוים. אביזר מסוים. אז הוא צריך להגיד לא יותר מ-40. אם יש לו כמה מוצרים, ויש לו מוצר שעולה 10 שקלים, 20 שקלים, 30 שקלים, אז הוא צריך להגיד לא יותר מ-40. לא להגיד פחות מ-40. כי אז הוא צריך להגיד או החל מ, או להגיד לא יותר מ. להגיד פחות מ, זה כאילו להגיד לך זה הרף התחתון. או שהוא אומר עד פחות מ-40, אבל מה היגיון עד פחות מ-40? תגיד לא יותר מ-40. פחות מ-40 זה אפילו ופחות מ-40 אתה יכול להשיג, זה המינימום שאתה יכול להשיג. בקיצור, אני מנסה להבין איזה תועלת רצה להרוויח, כאילו. בטח הוא לא חשב שאנשים יחשבו שזה עולה גם 10 שקל, זה הוא לא חשב, נכון? הוא מניח שאם הוא כותב פחות מ-40, יחשבו שזה עולה 30 ומשהו. לא, אם יש לו מוצרים יותר זולים נגיד, אז הוא הפסיד עליהם. הוא הפסיד לקוחות שיכולו להיכנס, זה נכון. כן, להיכנס. אז הוא היה צריך לכתוב החל מ ולא יותר מ. נכון. ככה זה טוב. עכשיו בוא נחשוב מכיוון אחר. למה שמישהו יכתוב פחות מ-40 ושלא יכתוב את המחיר? תכתוב, עולה 35, למה אתה צריך לכתוב פחות מ-40? מה ההיגיון בזה? אה, אבל לא את המחיר, את המחיר בפרטים, הרבה פרטים. מה, המחיר מותר מוצר? 40 זה לארוך, פחות מ... זה מילה אחת, 35 זה כל מיני. לא, בדרך כלל קודם ספרות. אוקיי, נניח שזה עולה 30. למה לכתוב 30? מה ההיגיון בלכתוב פחות מ-40 ולא לכתוב 30? מה, אנחנו מדברים על איזה שעולה 9 שקל? לא, בהנחה שזה עולה 30 או 35, במקום לכתוב, פה ניתן להשיג זה וזה ב-35 או בפחות מ-40. מה היגיון לכתוב פחות מ-40? למה לכתוב 35? כי
אז אנחנו חושבים שאפשר להתמקח. הם יכולים לדמיין שאולי אפשר להגיע למחיר מאוד נמוך. אפשר להתמקח וזה. אבל הפוך, בדיוק הפוך. אם אתה זוכר 35, אין מה להתמקח. פחות מ-40, זה בכלל עלה 40, הוא הוריד, בוא נתמקח עוד. זה מה שאמרתי. לא, אז מה הגיון לכתוב פחות מ-40? למה? שהלקוח יחשוב שיש אפשרות להתמקח. אז הוא כותב לו פחות מ-40, ואתה באמת חושב שזה מה שהוא רוצה? ומה האמת, שהוא באמת מוכן למכור את זה בפחות מ-35? אנחנו לא יודעים מה הוא רוצה. אז מה אתה חושב? שאם מישהו כותב על החנות, ניתן להשיג פה בפחות, שאתה רואה פרסום בטלוויזיה, זה עולה פחות מ-100,000 שקל. פחות ממיליון שקל, נגיד. זה בעצם בא להגיד לך, תקשיב, תבוא לנו ותחיל להתווכח על המחיר? משהו כזה. משהו כזה. זה אומר את זה. זה מה שאתה חושב את זה? כן. אתה תכתוב, אתה נגיד, אוקיי, ואתה באמת חושב שהוא רוצה להתמקח על המחיר, זאת האמת. שהוא כאילו רוצה למשוך אש, שאנשים יתחילו לריב איתו על המחיר שלו, שואל אותו, כמה זה עולה? יהיו 35, הוא יגיד לו, לא, בוא נתמקח. אתה באמת חושב שזה המטרה שבשביל זה הוא כתב פחות מ-40? לא, זה למשוך אותם, שאולי הם חושבים שהם יכולים להשיג דיל טוב. יש פה אפשרות להשיג דיל טוב. אבל מה האמת? נגיד שאומרים לך פחות מ-10 שקלים, חברה סלולרית אומרת לך זה עולה פחות מ-10 שקלים לחודש. כמה? זה עולה 9 שקלים נגיד, אוקיי? אבל, מה, אבל באמת זה פתוח למשא ומתן? זה לא פתוח למשא ומתן. יכול שיש להם כמה תוכניות שתלוי מי אתה ומה אתה, ולפי זה יתאימו לך וזה פחות מ-10 שקלים. אבל בוא נניח שזה לא, אבל מה האמת? בוא נניח שזה לא פתוח למשא ומתן. יש מקרים שזה לא פתוח למשא ומתן, ועדיין יכתבו לך פחות מ. מה שאתה תבוא ויגיעו לך את המחיר, ויגיעו וזה המחיר הכי נמוך, והם בלתו. למרות שתבינו מה קרה פה, שאם היית אומר זה המחיר, אז יכול להיות שלא אומרים לך מסע ומתן, מה שמעת פחות מ, זה כאילו אני מוכן לתת לך הנחה. מוכן לתת לך הנחה, ישגור לך את השכל, תן לי הנחה. אלא אם כן אתה רוצה למשוך את הלקוח בשביל ההנחה, זה משהו אחר. זה השאלה מהצד של מי זה. כן, אבל בדרך כלל, כשכותבים פחות מ, זה לא בגלל שהמוכר רוצה אחר כך לתת לך עוד הנחה. זה כדי למשוך אותך. כדי למשוך אותך, ושתבוא וזהו, לא, זה לא בשביל שהוא רוצה להגיד לך, טוב, תקשיב, אתה יכול לקבל עוד הנחה. אז מה הסיבה? אז למה שיכתבו פחות מ, ולא יכתבו את המחיר? מה הסיבה? כדי למשוך את הלקוח. אז תכתוב את המחיר. אבל אז הוא באמת יכול לבדוק, אם הוא יודע מה המחיר, אז הוא פשוט יראה מי מוכר את זה אולי ביותר נמוך, וילך אליו. לא, אז גם עכשיו הוא יראה מי מוכר ביותר נמוך, הוא כותב פחות מ-20, הוא יקרה. אבל פחות מ-40 גם יכול להיות פחות מ-20. אז מה הלקוח יעשה? ייכנס, מה? פחות מ-40 זה גם יכול להיות פחות מ-20. ומה האמת? שמישהו שאתה רואה פחות מ-40 אתה אומר, כן, רגע, אבל הוא כתב פחות מ-40, אולי הוא מוכר את זה בפחות מ-20. יכול להיות. אבל זה מה שאתה חושב. אתה תראה חנות, כתוב פחות מ-20, פחות מ-40, איפה אתה תיכנס לקנות? פחות מ-20. יפה. כי אתה אומר, אם זה היה פחות מ-20, למה שהוא יכתוב לי פחות מ-40? יש נגיד באינטרנט, יש נגיד את הקטע שמוכרים לך אינטרנט במהירות עד 100 מגה. אבל מתחייבים לך ל-60 נגיד. אז יכולו גם לכתוב עד מיליון, כאילו, אתה יודע. מתחייבים ל-60, אבל עד מיליון. יש כזה. יש כאלה שכותבים עד 40, נגיד, ואז אתה יכול לחשוב, אבל שאולי הוא יש לו יותר אפשרויות מזה שכותב עד 20. אולי הוא יש לו יותר חבילות. עכשיו עברנו נושא, שנייה. בוא נלך על הנושא שהוא כתב פחות מ-40. פחות מ-40. אבל למה לא לכתוב את המחיר? יש פה מסר שאתה עושה לו הנחה, כאילו. אתה עושה לו מסע שאתה עושה לו הנחה. כאילו, תשמע, זה עולה הרבה כסף, יכול להיות כמה פחות. אז למה לא לכתוב פחות מ-100? אז זה כבר יותר מדי. אז אתה באמת חושב ש... רגע, אוקיי, אז אתה נותן לו הנחה, אבל הוא יכתוב כמה זה... מה? פחות מ-40, אז הוא נכנס לחנות, ואז הוא אומר לך כמה זה, אתה אומר לו 37. אז הוא אומר, רימית אותי איזה הנחה, נתת לי 3 שקלים? כאילו, אם המטרה היא להראות לו... לתת לו תחושה של ההנחה. דבר יקר קנה בזול. אז הוא צריך להגיד לו, במקום 120 שקלים, לתת לו את שני המחירים. אז שאומר לו, פחות מ-40, בסוף הגעת ל-30 ומשהו. אבל 100 זה כבר יכול להיות, זה מוגזם כבר. יכול להיות שביחס למוצר זה מחיר מוגזם. שמה, שמה? יכול להיות שביחס למוצר, 100 זה כבר נראה. קודם כל מה שאתה אומר זה נכון. שאומרים, פחות מ-100 זה נתן לך תחושה שיש לך הנחה על המוצר. אבל עדיין, באופן יחסי, קודם כל זה נכון. אבל עדיין יכול לכתוב, נגיד, 35 ולא פחות מ-40. כאילו, בוא נחדד את מה שאתה אומר עוד יותר. אז למה דווקא כתב פחות מ-40? למה לא כתב פחות מ-50?
יכול להיות שהמוצר הזה ידוע שהכי זול שלו זה 40, ואז כותב פחות מ-40. בדיוק, אז רוב הסיכוי. יש לי עוד כיוון אחד שלא הסתכלנו. שמה? יכול להיות שהמוצר הזה באמת עולה בשוק, לדוגמה, ב-25, והספק הזה הביא אותו ביוקר, ועכשיו הוא כאילו... אני אנסה להגיד לך שזה צריך להיות 40, עולה פחות מ-40, אוקיי. בוא ניתן לבית אחר. בגדול, שאתה אומר פחות מ-40, זה אומר שהלקוח היה חשב שזה אמור להיות 40 ומעלה. כי אם הוא חושב שזה אמור לעלות 100 ומעלה, אז או שהוא היה כותב זה עולה פחות מ-100, אבל אם הוא היה כותב עולה פחות מ-100 וזה עולה 30, זה לא הגיוני, אז הוא כותב במקום 130. הוא צריך אותו במקום 100, רק 30. נגיד, אוקיי? אז אם הוא כתב פחות מ-40, זאת אומרת שהלקוח הייתה לו את התנאיה בראש, אז אמור להיות 40 ומעלה. למה? ככה, צריך לראות מה היה באותו סביבה, באותו אזור, באותו מוצר. פחות מ-40, זה להגיד לך, זה יותר זול ממה שחשבת קודם. זה הסיבה, זה כל הסיפור. אם תכלול 35, זה המחיר, פחות מ-40. וואלה, נכון, זה היה צריך להיות 40, או זה צריך להיות יותר מ-40, וואלה, זה פחות מ-40. זה הכל. טוב, הבנו את זה? כן, אפשר להוסיף עוד נקודה. כן. זה גם קשור להגיד מה שבאת קודם, מ-40, כאילו שיש... לפעמים, הצורה של המספר זה כאילו... יש לו משקל של משקל של של של, של לקוח שרוצה לקנות בגלל התופעה של נדמה לי שהיום זה עבר בחוק, אבל שמה של 99, כן, 99.99 זה בעצם אותו, אתה משלם 100. האם באמת יכול להיות לקוח שיעדיף 99.99 על פני 100, למרות שבקופה אתה משלם אותו דבר? זאת אומרת, האם יכול להיות שכל שיעדיף, האם זה אותו שכל? כל הדברים קשורים אחד לשני, אבל בוא ניקח זווית אחרת עד אחד. מה היתרון בלכתוב זה עולה 9.99 ומה החיסרון בלכתוב עולה 10? כולם יודעים, נכון? יפה. עכשיו בוא נעשה הפוך. מה החיסרון בלכתוב 9.99 ומה היתרון בלכתוב 10? כי אז אם אתה כותב 9.99 אתה כאילו יחשבו שאתה מנסה להרמות. נכון. עכשיו בוא נגיד דבר אחר. הבנתם את התשובה? כאילו 9.99 הוא מנסה לרמות אותי. לך תדע, אולי גם המוצר פגום ורק עטוף בעטיפה יפה. לך תדע, אתה רואה גם במחיר הניסו לעטוף לי את זה יפה, אוקיי? עכשיו בוא נלך על עוד שאלה נוספת. איך יכול להיות, מה נשמע לך יותר יקר? שאומרים לך זה עולה 90 שקלים, או שאומרים לך זה עולה 100 שקלים? 90. אוקיי, בסדר. לא, זה יותר זול. כן. אוקיי, יפה. זה יותר זול כשאמרו לך 90. ואיך יכול להיות שיגידו לך מחיר יותר גבוה מ-90, וזה ישמע לך יותר... זול מ-90. תחשבו. האם מחויב המציאות שאם יגידו לך מחיר גבוה מ-90, שזה יישמע לך יקר מ-90, או שיכול להיות שאם יגידו לך 90, וביחס למספר אחר שיותר גבוה ממנו, אז המספר היותר גבוה ממנו יישמע לך יותר זול. יכול להיות כזה מצב? לא. האם יכול להיות מצב שיש לך מחיר, שבגלל שאתה מוכר אותו ב-90 לא קונים אותו, אם תמכור אותו יותר מ-90, יקנו אותו, אבל יקנו אותו לא בגלל שחשבו שהוא שווה יותר, כי זה נכון. יש מוצרים שאתה תמכור בזול, לא יקנו אותם. אתה רוצה למכור, אתה רוצה להרוויח, שיקנו את זה, תעלה את המחיר, תעלה את המחיר, חשבו שזה זול. אה? אז זה נוסף, אתה יודע. יש מוצרים שלא קונים אותם כי הם זולים. אם אתה רוצה להצליח למכור אותם, תעלה את המחיר, ואנשים אומרים, אם זה יותר יקר, כנראה שזה יותר טוב. יותר טוב, אז זה איכותי, ואז נקנה. כמו בהרבה תחומים. כשאתה הולך לחנות ואתה רוצה את הכי טוב, מה אתה בודד? מה הכי יקר? אם אין לך זמן ואתה צריך להחליט, אתה אומר מה הכי יקר, זה הכי יקר, אם הוא הכי יקר, כנראה שהוא הכי טוב, כי מישהו בדק במקומי, והוא לא סתם יקר, אז כנראה שהוא יקר, שהוא טוב, וזה. אוקיי, עכשיו. עכשיו השאלה היא, האם יכול להיות מצב שמוצר, שנגיד, בן אדם מה שחשוב לו שזה יהיה זול, נגיד שאתה יודע שהמוצר טוב, ואתה רוצה לקנות את המוצר, ומה שמפריע לך זה המחיר שלו, ואני אומר לך, תקשיב, אם אתה תעלה את המחיר, זה יהיה, הלקוח יחשוב שזה יותר זול. יכול להיות כזה מצב? כן. איך יכול להיות? אם זה ביחס לשוק, זה מאוד זול, אני יכול לחשוב שזה... עוד פעם, שנייה רגע, בוא נחזור על השאלה עוד פעם. זה נכון שאמרנו כזה דבר, אם הבן אדם, נגיד, לפעמים הוא לא יקנה מוצר זול, הוא חושב שהוא לא איכותי, אוקיי? עכשיו, השאלה היא, בהנחה שהבן אדם יודע שהמוצר איכותי, והוא רוצה את המוצר, יודע שהוא איכותי, רוצה את המוצר. מה שמפריע לו זה המחיר. עכשיו, אם יכול להיות שאם אתה תעלה לו את המחיר, אז יישמע לו יותר זול.
יכול להיות כזה מצב, או שלא יכול להיות כזה מצב? או שמחויב שאין אפשרות כזאת? נו, מה התשובה? לא יכול להיות. לא, אז מה אמרת? שאני חושבת. אם אתה קונה את זה ביותר יקר, אולי זה... ואם לא היית אומר שאת חושבת? אולי הם יודעים שאת חושבת? הלאה. אולי ביום רגיל זה עולה יותר, ופתאום אתה... נגיד, זאת דוגמה, מוצר עולה ביום רגיל 120... מוצר חדש שאתה מכניס אותו לשוק היום, ואתה לא מצליח למכור. ואיך כמה עולה? 90. איך אתה רוצה למכור אותו? תעלה את המחיר ותראה שאנשים יחשבו שזה יותר זול. איך יכול להיות מצב שהמוח שלך כשומע, שגידו לו מוצר יותר יקר, הוא יחשוב שזה יותר זול? כאילו השאלה כזאת, האם כשאומרים לך מוצר יותר יקר מחויב לך שאתה חושב שזה יותר יקר, או שתאורטית יכול להיות שאם ייתנו לך מספר גדול מה-90, אתה תחשוב וואלה וואלה זה יותר זול באמת. יותר גדול. אולי בגלל שיש שני מספרים הוא יכול לסכל את זה במוח? מה? יכול להיות שכאילו אם זה 90 אז זה עגול לו. עגול לי. ואז אני אומר נגיד 97, אז אני יכול לשמוע את זה כמו 79 גם, אז אני יכול להתבלבל כאילו. בוא נלך שדובר רק על מספרים עגולים. מ-90-100? לא שאתה מבלבל אותם איזה מניפולציה. אבל תראה, אוטומטית, אתה עכשיו תראה מחיר על המדף 90 או 97, מה אתה תיקח את אותו מוצר, אותו קופסה, מה תיקח? אתה 90, נכון? כן. איך יכול להיות מצב שיהיה כתוב לך 90 או מחיר יותר גדול, אז נגיד וואלה, אולי יותר גדול יותר זול. תיאורטית, עוד פעם, זה לא יקרה לך, לא, אם אתה תראה בה, מה? יותר כדאי. או לא, לא, אותו קופסה, אותו צבע, אותו רוחב, אותו דבר. זה לא יותר זול, זה יותר רגע. אז תקשיב שנייה, אז מה האמת? שאם יהיה כתוב לך, תקשיב, מה האמת? שאם יהיה לך שתי קופסאות, ואתה תראה בדיוק אותו קופסה, ופה כתוב 100, סליחה, פה כתוב 90, פה כתוב מספר יותר גדול, כנראה אתה תיקח את ה-90. תגיד לך, זה בטוח אותו דבר, תיקח את ה-90. זה כנראה שזה יקרה. אבל עדיין השאלה, אם כשהמוח רואה מחיר יותר גבוה, האם הוא בכך חושב שזה יותר יקר, או שיכול להיות שביותר גבוה, חושב שזה יותר זול? טוב, בוא ניתן את התשובה. מה? לא, לא, לא. מה התשובה, נו? שכן, חייב להיות. אולי לא, אולי זה מיוחד בצד ההגדרה שלו. אם ההגדרה של יותר גבוה, זה יותר גבוה, והמוח לא יותר גבוה, זה יותר גבוה. אז מה חייב להיות? שאם זה יותר גבוה, זה יותר גבוה. לא, אז אתה התכוונת להגיד, חייב להיות שהוא יחשוב שזה יותר יקר, אם זה יותר יקר. לא מחויב. למה לא מחויב? סתכלו. זול ויקר זה משהו ביחס למשהו. זה ביחס, נגיד, לכמה שציפית שזה יעלה. אם נגיד לדוגמה, את אומר לבן 90, אז הוא יכול לחשוב בראש, נגיד... שנייה, מה? לא בדיוק, רציתי לשאול אותך בהשוואה למה, הוא יחשוב שזה יותר יקר ממש. שנייה, אז רגע, בתחושה, תחושה. אם אתה מוכר לבן אדם מוצר ב-90,000 שקל, אז הוא יכול להגיד, וואו, תראה כמה זה יקר, למה לא מכרו לי את זה ב-40? למה לא מכרו לי את זה ב-60? הוא כאילו בראש שלו אומר, טוב, הם רצו, הם כאילו משכו את זה כמה שיותר למעלה, הם לא יכולים למשוך את זה יותר, אז הם שמו את זה על 90. אבל הוא כאילו מראש חושב, טוב, כנראה זה יכול להיות הרבה פחות, הם רצו להרוויח כמה שיותר, ואז הם תקעו את זה ל-90, כי הם לא יכולות יותר, כי הם עדו שהם יגיעו ל-100, אני כבר לא אקנה, אז הם הורידו את זה ל-90. לעומת זאת, אם יגידו לך, זה עולה 128, או 130, אתה אומר, רגע, אולי בכלל צריך להיות 200, והורידו לי את זה ל-130. אתה הבנת? מה הבנת? הנה, הוא יסביר. זה עניין יחסי, לפי מה שתכננת. מה שציפית שזה יעלה. אתה שוב, תהיה לך תחושה שזה זול, או תחושה שזה... לא, עוד פעם, עוד פעם. כשאתה בחנות תראה מוצר שעולה 9.99, או מוצר שעולה 9 שקלים, אתה תניח למה זה עולה 9 ולא 100, כי הם לא יכולו לבקש יותר. הם כאילו ביקשו את המקסימום, כאילו אם היה להם 12 ספרות, הם אומרים שזה עולה 11. זאת אומרת, כשאתה רואה 9, אתה אומר, טוב, הם כנראה דחפו את זה ל-9, בגלל שהם לא יכולו לבקש יותר. הם מראש איך לא יכולו לי גם למכור ב-3 שקלים, אבל הם דחפו את זה ל-9 כי הם לא יכולו יותר, אוקיי? למה שלא יכולו? כי לא היית קונה ביותר. כשאתה רואה מוצר שעולה לך 9.99, אתה מבין שלמה לא כתבו לי 10, כי לא רצו שאני אחשוב שזה יקר. כי לא רצו שאני אחשוב שזה יקר. לכן כתבו לי כאילו את המחיר הגבוה ביותר, שהוא עדיין יהיה ברובריק בטריטוריה של הבודדים. זאת אומרת, למה גבוה? זה הנמוך ביותר. תקשיב, למה שמישהו יכתוב חטא של 99? למה שלא יכתוב 10? כן, אני אמרתי, כי זה נראה יותר יפה בעין. לא פחות, נראה 9, ולא 10.
נכון, כי בספרות במוח אתה מעדיף לקנות מוצר בפחות מ-100 וליותר מ-100. תגיד לך 90 שקלים או 120. אוקיי, אז ה-120 שייך לטריטוריה של ה-100 פלוס. לעומת זאת ה-90 שקלים טוב, זה עולה פחות מ-100 שקל. יש עוד סיבה חשובה. שנייה. עולה פחות מ-100 שקל, נכון? כן. יפה. זאת אומרת שכשאתה רואה 90, אתה אומר, אוקיי, למה זה עולה 90? הם כנראה רצו להרוויח הרבה, יכולו גם למכור ב-60. אלו את המחיר, והם כאילו רוצו להתקרב הכי הרבה לטריטוריה של המאה, ועדיין לשמור מרחק, אז הם השאירו את זה על 90. כן, אבל אתה צריך כאילו לדעת מה המחיר בשוק. אין, שנייה, אוטומטית, כשאתה רואה 90... לא חייב. שנייה. אני אמרתי שחייב. אני לא אמרתי שחייב. אני אמרתי שיש היבט כזה שהוא גם קיים. גם זה קיים, יש עוד היבט, עוד זווית, שגם אותה תיקח בחשבון. לפעמים לא תצליח למכור ב-90, תעלה את המחיר יותר ותראה שיקנו. עכשיו אני מסביר לך, עכשיו תסתכל. תראה. אם אתה נגיד מוכר ב-90, אוקיי, אז יש היבט מסוים שהמוח שלך אומר, אוקיי, תקשיב, הם יכלו למכור גם ב-60-50, והם אלו, אמרו, טוב, אנחנו לא יכולים לעבור את ה-100, אז בוא נשאר על 90, כי אם אנחנו נתקרב ל-98, הוא כבר יראה 100. בוא נלך טיפה אחורה, נתקבע על 90. אבל אז הלקוח אומר, כנראה זה יכול להיות הרבה למטה מאחורה, ורק דחפו את זה ל-90 ולא רצו לעבור את ה-100. לעומת זאת, אם נגיד אתה נגיד תראה מחיר נגיד שעולה 130, אז אתה אומר, אוקיי, הוא נמצא בכלל בטריטוריה של בין 100 ל-200. וביחס לטריטוריה של בין 100 ל-200 הוא בזולים. הוא יכול להיות הרבה יותר. על אותו מוצר, אני לא מבין את זה, על אותו מוצר. זה נכון, שאם יהיה לך בעין, אותו מוצר בדיוק, אותו קופסה, זה נכון. אבל בתחושה הסובייקטיבית שאתה רואה מחיר כמחיר. אתה הולך סתם בסופר. אתה סתם רואה מחיר, רואים לך סתם, מוצר עולה 90 שקלים, מוצר עולה 120 שקלים, איפה אתה חושב? מה אתה חושב שאתה חוסך יותר כסף? איפה נתנו לך יותר הנחה? לא, אבל אתה עושה השוואה ביחס למוצר, כי אתה אומר, בטח זה לא אותו מוצר. עוד פעם, תקשיב. המוח, כאילו, מה תקשיב? אם זה אותו מוצר, פה זה עולה 90, פה זה עולה 91, אז 90 יותר זול. נכון. עוד שאתה יכול להגיד, רגע, למה פה זה עולה 91? אולי יש בזה משהו שאני לא רואה אותו. שווה לי להשקיע עוד שקל בשביל משהו שאולי אני לא רואה אותו. נכון, נכון, זה קיים. אולי איך תדע, אולי זה פג תוקף, וזה מזויף, וזה מכלל. נכון, זה קיים, תופעה זאת. זאת אומרת, בינם יהיה מוכן לשלם יותר אפילו על אותו מוצר לפעמים, כי הוא אומר, וואלה, שווה לי לשלם קצת יותר, אולי יש פה עוד משהו שאני לא רואה, והוא בדק בשבילי, והוא בלי תדגם מוצר טוב. יכול להיות. כסף לא משקל ישקל שלו. כן, נכון, אם זה עולה יותר יקר, זה מחויב שזה יהיה יותר טוב, נגיד. אבל אני אומר היבט נוסף. אני אומר שיש עוד דבר במוח שכשנותנים לך מחיר, ונגיד הייתי אומר לך מחירים של מוצרים, 90 שקלים, 120 שקלים, וכל מיני 170 שקלים, 190 שקלים, כל מיני מוספרים, הייתי אומר לך, על אחד המוצרים האלה נתנו הנחה. על איזה מוצר אתה חושב שנתנו הנחה? לפי המספר עצמו. אז אני, מה? מה זאת אומרת על הגבוה יותר? למה? עוד פעם, תקשיבי, נגיד שאני אומר לך ככה, לקחנו בסופר מוצרים. ונתנו, לקחנו 10 מוצרים, לאחד מהם נתנו הנחה. אוקיי? עד כאן, יש לי סופר, יש ב10 מוצרים, אני אומר לך, תקשיבי, אחד מוצרים נתתי לו הנחה. עכשיו, את צריכה לנחש, ואני לא אומר לך מה המוצרים, אני רק אומר לך את המחירים שלהם, ואת יודעת שאחד המחירים הוא אחרי הנחה. עוד פעם, עכשיו יש סופר, אתה יודע מה זה סופר? סופר אחר. אני אומר לך כזה דבר, אני עכשיו אקח 10 מוצרים. סופר פעם או סופר מוצרים? שניהם. הלאה. עכשיו, סופר סתם. אוקיי. סופרמן. סופרמן, טוב, עכשיו תסיים. נגיד שאני אקח 10 מחירים, אני אומר לך, תקשיב, אחד מהמחירים האלה הוא אחרי ההנחה. ואתה צריך לפי המחיר לנחש איזה מחיר הוא אחרי ההנחה. אז אתה תגיד לא יודע, הבנו שאתה לא יודע, הכל בסדר. עכשיו השאלה היא, אם בכל זאת יש איזה משהו אינטואיטיבי שאתה יכול להגיד זה אחרי ההנחה. אז ההיגיון אומר שאם אתה תראה מחיר שעולה 9.99, אז אתה תניח שהוא לא אחרי ההנחה. כי דחפו לך אותו למה, כי אתה אומר, כנראה גם לפני המבצע זה היה 9.99, כאילו מה הורידו אותו? הורידו אותו מ-10.99? אז כמו שאמרת מקודם, מה האמת? מה האמת? שזה יכול להיות? שזה יכול להיות? נכון, זה לא מחויב, זה יכול להיות. אבל בוא נעשה את זה אחרת, בוא נשאל את זה אחרת. בוא נגיד שלא רק שואלים אותך על איזה מוצר, נגיד, נתנו הנחה לפי המחיר, אלא נגיד, אומרים לך, תקשיב. לא, נגיד שאומרים לך, תקשיב, יש פה, על מה נראה לך שנתנו הנחה יותר גדולה באחוזים? נטרל את הכל, באחוזים, אומרים לך, לקחנו את כל המחיר, לקחנו עשרה מוצרים, לכל 10 מוצרים נתנו הנחה. עכשיו אומרים לך את המחיר, ולא אומרים לך מה מוצרים, אומרים לך רק את המספרים, ואתה צריך לנחש כמה, איפה נתנו את אחוז ההנחה הכי גדול.
למה? כי אם, למה אני אומר איפה נתנו את אחוז הנחה הכי גדול? כי אם אני אגיד לך איפה נתנו הכי הרבה הנחה, אתה תלך למספר הכי גדול, כי תניח שכולם נתנו הנחה שווה, זה הכי גדול או הנחה הכי גדולה. טוב, מה התשובה בקיצור? את מבינה? אבל אם אני אשאל אותך, תגיד לי איזה מוצר נראה לך שנתנו לו אחוז ההנחה הכי גבוה, האם למוצר שעולה 9 או למספר שעולה 90 או למוצר שעולה 120? איפה נתנו אחוז הנחה הכי גדול? כאילו ביחס למחיר המקורי? איפה נתנו ביחס למחיר המקורי הנחה הכי גדולה? אז אני, מה שאני טוען, שכשאתה אומר 90, יש במוח מקום שאומר, הוא ניסה לדחוף את זה ל-100, והוא נעצר קצת לפני, כי הוא לא רצה להביא יותר, כי יותר לא הייתי קונה, אז הוא אמר 90. לעומת זאת, אם אתה נגיד 100, עכשיו אם אתה נגיד 110, זה גם לא כל כך טוב, תגידו, טוב, הוא רצה 100, בחרג טיפה מעל 100. לא, זה לא טוב. נגיד 130 לדוגמה, אתה אומר, טוב, 130 זה אומר שהוא כבר יכל להרשות לעצמו לקחת 100 על 100, אבל הוא ירד פחות הוא ירד הרבה פחות מ-170, יכל להיות 170, יכל להיות 180, 190 בכלל, ירד ל-130. ולכן לפעמים במוח, כשאתה מוכר מוצר הרבה יותר יקר, יכול להיות שהלקוח יחשוב שזה יותר זול. עוד פעם, לא שיש לו את אותו מוצר בדיוק, אבל אם נגיד הוא אומר, איזה מוצר היה שווה יותר ואחרי הנחה, ונתנו בו הנחה יותר גדולה, אז אם אתה תגיד לו 90, טוב, מה 90, איזה הנחה זה? בכלל ניסו לדחוף את זה מלמטה, אבל לעומת זאת 130 זה מלמעלה. הבנת את התיגר? מה אתה הבנת? הבנת שמי שמסתכל, נגיד, מי שרואה את המוצר של ה-90, אז הוא אומר, זה כנראה באמת היה הרף הכי גבוה 100, והורידו, זה עשה, הוא טיפה, לא רצה שהוא ידע שלא יקנו אולי ב-100, אז הוא הוריד את ה-90. לעומת זה, אם מוצר שני, מוצר אחר, נגיד ב-130, אז אתה אומר, סביר להניח שהוא בטח עלה יותר מ-130, 140, 150, 180, והוא טיפה הוריד ל-130. בוא נחדד את זה עוד יותר. נגיד שאתה רואה מוצר פחות מ-100, 90. אז אתה אומר, אוקיי, מה השיקול שבגללו זה עולה 90? אתה אומר, אוקיי, למה זה עולה 90? כי הוא רצה להרוויח כמה שיותר, והוא פשוט לא רצה לעבור את ה-100, לכן הוא נתן 90. אבל אם זה עולה 130, אתה אומר, אוקיי, אז הוא לא פחד לעבור את ה-100. למרות שהוא לא פחד לעבור את ה-100, הוא נשאר על 130. למה הוא נשאר על 130? כי כנראה, הוא ניסה לתת לי מחיר טוב. כי אם הוא כבר עבר את ה-100, והוא לא פחד מלעבור את ה-100, אז למה הוא רצה על 130? הוא יכול להגיד 190. ומה האמת? שזה נכון להגיד גם ל-150, כי אם זה יהיה קצת פחות מ-150, אתה אומר, טוב, הוא לא רצה יותר מ-150. אבל אם זה נגיד 177, אז אתה כאילו, השאלה אם הוא יתרחק משם, או שהוא, כאילו, האם הוא רחוק מהלמעלה שלו, או מעל הלמטה שלו, משהו כזה. וזה תלוי בהרבה הקשרים, תלוי בהרבה סיפורים. אבל מה שבאתי להגיד, שלפעמים כשהמוח שומע מחיר יותר גבוה, הוא יכול לחשוב שבאופן יחסי זה יותר זול מה שזה צריך להיות, מאשר אם זה מחיר יותר זול. הבנת, אדוני? אם פעם יהיה לך מוצרים, אתה רוצה לתת להם מחיר, תחשוב גם על זה. ומה האמת? שכבר עכשיו יש לך מוצרים. נגיד, דוגמה, נגיד שאתה נגיד רוצה שמישהי תחשוב שאתה אוהב אותה, נניח. עכשיו אתה צריך לדעת איך למכור את זה. אתה יכול להגיד, את מאוד יפה, את יותר יפה מהאי, את פחות יפה מהאי, או...